תודה לחברת הכנסת שלי יחימוביץ. אנחנו עוברים לנאום הבכורה האחרון להיום, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ'. אנחנו לאט לאט נלמד את ה... עשר דקות. אדוני היושב ראש, חבריי חברי הכנסת, אני ברשותכם אפוך את הסדר, אני לא יודע מה מקובל, אבל אשתי היקרה וחמשת ילדיי כבר מחכים לנאום הזה הרבה זמן, אז במקום להטיש אותם לחכות לסוף הנאום, אני באמת אומר להם תודה רבה מאוד על הרבה מאוד שנים שהם משלמים מחירים כבדים. אני עומד כאן בדחילו ורחימו מעל בימת הכנסת, סמל ריבונותה ועצמאותה של המדינה היהודית המתחדשת, ראשית צמיחת גאולתנו. כמה דורות כספו למציאות הזו, לרגע הזה? כמה אנחנו צריכים לשמוח ולהודות לריבונו של עולם על שזכינו לחיות בעיצומו של התהליך הנפלא הזה ולהיות חלק ממנו? אני הקטן, זבוב על פיל, בא ממשפחה שמסמלת את הגאולה הזו יותר מכל. מצד אבא, אבי מורי, נצר לרבי יצחק לוי מברדיצ'ב, סנגורם של ישראל, צאצא של עודים מוצלים מאש, שרידים אחרונים ממשפחה גדולה מאוד שנספתה ברובה הגדול בשואה ובחלקה הוטבעה באוניית המעפילים מפקורה בדרכה לארץ ישראל. מצד שני, מצידה של אמי מורתי, משפחה ארץ ישראלית שורשית, 13 דורות בארץ, משפחה ירושלמית ותיקה שהשתדחה עם משפחה חלוצית מהצפון, הייתה ממקימי ההתיישבות היהודית המתחדשת במטולה, יסוד המעלה, תל חי ועוד רבים רבים מיישובי הצפון. כבן למשפחה הזו אני עומד כאן ממש לא כקלישאה, נרגש ומלא שמחה והודיה להשם. בסוף מסכת סוטה חז"ל מתארים לנו את הקשיים והסיבוכים הרבים שעם ישראל עתיד לפגוש בתקופה הזו שאנחנו זכינו לחיות בה, שמכונה בחז"ל עקבתא דמשיחא, אותה התקופה שכבר נשמעים פעמי משיח ורואים את עקבותיו. וכך מתארים לנו חז"ל: בעקבות משיחא חוצפה יסגה, היוקר יאמיר, הגפן תיתן פריה והיין ביוקר, מלכות תהפך למינות ואין תוכחת, בית ועד יהיה לזנות, והגליל יחרב והגולן ישום, ואנשי הגבול יסובבו מעיר לעיר ולא יחוננו, וחוכמת סופרים תשרח, ויראה חטא ימאסו, והאמת תהיה נעדרת. ואין לנו על מי להישען. נערים פני זקנים ילבינו, זקנים יעמדו בפני קטנים, בן מנבל אב, בת קמה באימה, קלה בחמותה, אויבי איש אנשי ביתו, פני הדור כפני הכלב, וכו' וכו', ואנו, אין לנו על מי לסמוך אלא על אבינו שבשמיים. ושקוראים את המשנה הזאת, אי אפשר שלא לתהות מה ראו חז"ל לשטוח בפנינו את כל הקשיים והצרות הללו, מבלי לתת לנו ולו קצה קצהו של חוט לפתרון. אנחנו רגילים הרי לומר שתורה מלשון הוראה. חז"ל בדרך כלל מדריכים אותנו איך לפעול, ופה פתאום הם מתארים לנו מציאות קודרת, קשה, שום פתרון. בשביל מה? והקושייה הזאת מתעצמת מכיוון שהקשיים האלה באמת מצמיחים אסכולה שלמה של המוראים, אולה ורבה, שבאמת אומרים בגמרא ייתי ולא אחמין, הם מסתכלים על התקופה הזאת ועל הקשיים ונתמלים בפחד, יבוא המשיח, אני לא רוצה להיות שם, מוותר על התענוג. אז יש גם את רב יוסף, ויש אחרים שמבקשים ייתי ואזכה, כן, יבוא ויזכה לשבת בצילי גלליו של חמורו של משיח, יבוא ויזכה לשבת בצל אותם הצרות הגדולות והסיבוכים הגדולים והמורכבות הגדולה שמלווה את התהליך הגדול הזה שאנחנו נמצאים בתוכו. אז אותנו ברוך השם לא שאלו, אנחנו פה, זכינו, רוצים או לא רוצים, אנחנו חיים בתוך התקופה הזאת, חיים את התקופה הזאת, ואנחנו שואלים כמי שחווים את החוויות האלה, בשביל מה חז"ל תיארו לנו את כל המציאות הזאת מבלי לתת לנו שום פתרון?
התשובה לכך כנראה היא שחז"ל הבינו שיותר מאשר הקשיים הללו מסוכנים מצד עצמם, הם מסוכנים מצד ההשפעה הפסיכולוגית שעלולה להיות להם על החוסן הלאומי שלנו, על האמונה שלנו בצדקת הדרך. החשש הגדול של חז"ל היה שכשנגיע אל התקופה ונתקל פתאום בכל הקשיים האלה, נתבלבל, נלך לאיבוד, נחשוב שאולי טעינו בדרך, אולי מדינת ישראל זה לא ראשית צמיחת גאולתנו, אולי הרב קוק ויתר מבשרי הציונות טעו, הרי כך יכולה להיראות ראשית צמיחת גאולתנו. זה הרבה יותר מסוכן. את הפתרון אני לא יודע, חז"ל או לא יכלו לתת, כולנו מכירים את הגמרא בפסחים, יעקב אבינו לפני מותו ביקש לגלות לבניו את הקץ ונסתמה ממנו, נסתלקה ממנו רוח הקודש, לא כל דבר אפשר לגלות. אולי גם לא יכולים היו חז"ל, מי יודע בפרספקטיבה של 2,000 שנה קדימה, איזה הדרכות מעשיות אפשר היה לתת לנו איך להתמודד עם האיום האיראני, עם אבו מאזן, עם הקשיים שמציב, כן, מציב בפנינו הנשיא אובמה, אני חלילה לא משווה כמובן בין האתגרים האלה, אבל לא בטוח שבפרספקטיבה כל כך רחוקה, חז"ל סמכו עלינו. חז"ל סמכו עלינו שאם אנחנו, אם תהיה לנו האמונה הגדולה הזאת בצדקת הדרך, נמצא בתוכנו את הכוחות ואת היכולות ואת הכישרונות להתמודד עם כל הקשיים האלה. נמצא לבד את הדרך. העיקר שלא נלך לאיבוד. העיקר שנדע שהדרך הזו רצופה בקשיים ולא נתבלבל כשניפגש בהם. לא נקום כל בוקר מחדש ונשאל את עצמנו מי אנחנו ומה אנחנו. ממש על קצה המזלג, את הסיבה לזה שהמציאות הזאת היא כל כך מורכבת, יש כל כך הרבה קשיים וסיבוכים בתקופה הזאת, מבאר הגאון מווילנה, הגר"א, שתורתו, תורת הגאולה שלו, היא אחד מנדבכי היסוד הכי בסיסיים של השקפת העולם הציוני דתית, שדוגלת בגאולה בידי אדם, גאולה בדרך הטבע. והגאון מסביר שהשורש של הקשיים האלה נעוץ בתחושה של כוחות הרוע, של השקר בעולם, שסופו קרוב. אוטוטו הולכת להגיע הגאולה. ומה זה גאולה? גאולת האמת. עם ישראל חוזר לארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא מתגלה, האמת האלוקית הגדולה של העולם הולכת ומתגלה, ומה קורה כשהאמת מתגלה? השקר נעלם, הוא מתפוגג. ובדיוק כמו השור הזה בזירה, בדקה האחרונה, רגע לפני שהוא נופח את נשמתו ונופל ארצה, הוא נותן את הפייט של החיים שלו, כל לוחם שברים יודע שהדקה האחרונה לזירה היא הדקה הכי מסוכנת. ככה גם כוחות השקר בעולם מבינים שעוד רגע זה נגמר, והם נותנים את הפייט של החיים. וזה לא קל, התקופה הזאת היא מסובכת לנו, אבל זה קרב אבוד מראש, מבחינתה. התהליך הזה, ברוך השם, הולך ומתקדם, הולך ונבנה. הגאולה זה דבר שאף אחד לא יכול לעצור אותו. ומה שהיה חשוב לחז"ל בעיקר לומר לנו, זה לא להיבהל כשרואים את הקשיים האלה ולא להתבלבל. אחרי שדיברנו קצת על הקשיים, בואו ניכנס קצת לפרופורציה. אחרי הכל אנחנו צריכים להודות על האמת, מדינת ישראל היא המקום הטוב ביותר לחיות בו. תראו מה הקמנו כאן ב-67 שנה, כלכלה וצבא וחברה. תראו לאיזה מקום הגענו בעזרת השם, במדע, בטכנולוגיה, איזו קדמה. תראו כמה תורה יש בארץ ישראל, כמה חסד, כמה עזרה לזולת, כמה מפעלים שכל כולם אכפתיות ונתינה. תראו כמה יהודים יש בארץ ישראל, כמה בתים, פרדסים, כבישים, כמה שדות וכרמים, כמה עוד ועוד התגשמות של חזיונות הנביאים שהתנבאו כל כך הרבה על התקופה הזאת. חבריי חברי הכנסת, הצוואר של החברה הישראלית תפוס כבר מלהסתכל למטה, מלהיות בדיכאון, מלחשוב שהכל כאן רע, שהכל כאן יקר, שהכל כאן מושחת. מי שפותח פה עיתונים בבוקר או מקשיב לרדיו, בטוח שאנחנו חיים במדינת עולם שלישי שהכי נורא לחיות בה. יש כנראה מי שעושים הון מטיפוח הדיכאון הזה. יש מי שהאסטרטגיה שלהם בה"א הידיעה בנויה על יצירת התסכול הזה, על טיפוח הרגשות השליליים. כי אם הרי הכל כאן כל כך רע, אז חייבים תהליך מדיני שיוציא אותנו מזה. חייבים משא ומתן, חייבים להקים מדינה פלסטינית כדי לצאת מהמצב הכלכלי והביטחוני הכל כך נחס הזה שאנחנו חיים בתוכו. חייבים את זה כדי להוציא אותנו מהבידוד הבינלאומי שכל הזמן מאיימים עלינו שאנחנו נמצאים בתוכו. אז זהו זה, חברים וחברות, טוב כאן.
והעם הזה לא זקוק לחלומות ולמקסמי שווא. הוא לא צריך שנכניס אותו להרפתקאות מסוכנות ומיותרות. הוא לא זקוק שנמסור חלקים מארץ ישראל שהוא כל כך אוהב לערבים. והוא ממש, אבל ממש לא צריך שנבלבל אותו ונחליש אצלו את האמונה בצדת הדרך. העם הזה צריך בדיוק את ההפך. הוא זקוק לכך שנחבר אותו מחדש לחזון הגדול שלו. עם ישראל מחכה שנעשה לו מסאז', נשחרר לו את הצוואר התפוס, שנרים לו את הצוואר ונזקוף לו את הקומה, שנחזיר לו את הברק בעיניים. הוא מחכה שנחזיר לו את האמונה בצדקת הדרך, את החזון, את גאוות היחידה, את תחושת השליחות והייעוד. שנחזיר לו את השמחה ואת התקווה שנובעים מהאמונה הברורה הזו בצדקת הדרך. עם ישראל מחכה שנחזיר לו את המוטיבציות החיוביות לעבוד קשה, כן, לעבוד קשה, לבנות, לפתח, לשכלל, להתמודד עם הקשיים בשמחה, מתוך הכרה הברורה שאנחנו בדרך הנכונה. זו הדרך שבה אנחנו מקימים כאן ממלכת כהנים וגוי קדוש. שבה אנחנו זוכים לעשות בידיים שלנו את מה שאבותינו ואבות אבותינו יכלו רק לחלום עליו, לבנות את הארץ הזו מחדש ולכונן את אפרה. זו הדרך שבה אנחנו מקימים את העם הזה מחדש, מקבצים אותו מארבע קצוות הארץ, מאחדים אותו, מחזירים אותו לימיו הטובים, הטובים כאור לגויים. זו הדרך שבה אנחנו מקימים את התורה מחדש כתורת חיים, כתורה גדולה של גאולה. זאת מדינת ישראל. זו כנסת ישראל. זה המקום שבחלקנו כולנו, חבריי, נפלה הזכות לשרת את העם הגדול הזה. נכון? שמהמקום הטוב הזה שאנחנו נמצאים בו, יש לנו עוד המון המון לאן לשאוף ולהתקדם. יש לנו הרבה מה לעשות בנושאים החברתיים. אנחנו צריכים לקרב פריפריה למרכז, לקלוט נכון וטוב יותר את העלייה מאתיופיה, את יתר העולים. אנחנו צריכים לשקוד על צמצום הפערים בחברה ועל מתן הזדמנות שווה לכל ילד וילדה במדינת ישראל, אבל את כל זה, חברים, לא נעשה מתוך מרמור או תסכול. נעשה זה מתוך הרבה הרבה שמחה ואמונה בצדקת הדרך. אז איך מחזקים את האמונה בצדקת הדרך? קודם כל מבססים אותה על התורה, על המסורת המפוארת שלנו, על הקשר שלנו לריבונו של עולם. ברוך השם, אנחנו לא קמים כל בוקר מחדש ושואלים את עצמנו מי אנחנו ומה אנחנו. יש לנו יסודות איתנים שעליהם אנחנו נשענים בביטחון מלא. דוד המלך אומר בתהילים, תורת השם תמימה משיבת נפש, עדות השם נאמנה מחכימת פתי. דוד המלך מכנה את התורה עדות. עדות זה דבר שמברר את המציאות. לא כמו שיש לנו איזו תפיסה שגויה, שאת המציאות מבררים מומחים, ביטחוניסטים, כאלה שמבינים, והתורה אולי באה אחר כך, יש לה מה לומר על גבי המציאות. זה לא כך. הקדוש ברוך הוא הסתכל באורייתא וברא עלמא, הסתכל בתורה וברא את העולם. התורה היא יסוד העולם. היא הפריזמה שדרכה אנחנו צריכים להתבונן בעולם ולגבש את השקפת העולם שלנו, את תפיסת המציאות שלנו. שנית, אנחנו חייבים לחזק אצל העם שלנו את השייכות והחיבור לארץ ישראל, לארץ שלנו שהובטחה לנו על ידי הקדוש ברוך הוא, הארץ הזו שהיא המקום היחידי בעולם שבו אנחנו יכולים לפרוח כעם, להיות אנחנו ולהגשים את יהודנו. כאן בארץ ישראל לא תקום חלילה מדינה פלסטינית, לא רק בגלל שאין לנו איזה פרטנר מתאים לעשות את זה איתו נכון. זו הארץ שלנו ושלנו בלבד, זה הבית שלנו, הבית שאליו אנחנו זוכים לחזור לאחר 2000 שנות גלות ונדידות. זו הארץ המובטחת לנו ולנו בלבד. אתם יודעים, זה גם הפתרון לטרור וללחץ הבינלאומי. בניגוד לדעה הרווחת שאין שקרית ממנה, שמקורו של הטרור בייאוש, הטרור נובע מתקווה. הטרור נובע מתקוותם של אויבינו לנצח אותנו ולהצליח להשיג בעזרתו הישגים. ברגע שאנחנו נגדע את התקווה הזאת, אנחנו נבהיר בצורה שאיננה משתמעת לשתי פנים שלא תקום מדינה פלסטינית, והיא מה? המוטיבציה של הטרור תלך ותפחת. זה ייקח זמן, זה יהיה לא קל. איך השטויות שאנחנו עשינו בעשרות השנים האחרונות וטיפחנו כל כך הרבה תקווה אצל האויבים שלנו, אנחנו נצטרך לעבוד קשה מאוד עכשיו כדי לשכנע אותם שפעם אנחנו באמת מתכוונים לזה, ושלא תקום כאן מדינה פלסטינית, אבל כשזה יקרה, הטרור ילך ויפחת. ככה זה גם ביחס ללחץ הבינלאומי על מדינת ישראל. מה אנחנו רוצים מהעולם? כשאנחנו משדרים פה שכביכול מקצה לקצה בחברה הישראלית יש קונצנזוס שהפתרון לקונפליקט היהודי-ערבי בארץ ישראל עובר דרך חלוקת הארץ,
כשראש הממשלה שלנו מהימין מכנה את הרעיון הרע של מדינה פלסטינית חזון, כשאנחנו מדברים רק על שיקולים טקטיים וביטחון, והצד השני מדבר על צדק ועל זכויות היסטוריות, מה אנחנו רוצים מהעולם? אז העולם אומר לנו, חבר'ה, גם אתם הרי מאמינים שזה הפתרון, אז קדימה, תקימו מדינה פלסטינית, מספיק עם תירוצים. את החששות הביטחוניים נפיג לכם, עוד כיפת ברזל, עוד איזה מקם. כשאנחנו נחזור לעצמנו, נחזור לדבר על אמיתות היסוד הכי בסיסיות של הציונות, על השייכות ההיסטורית והדתית והלאומית שלנו לארץ ישראל, אין מפעל צודק ומוסרי יותר בפרספקטיבה היסטורית מהמפעל הציוני. בואו נדבר על המוסר הזה, על הצדק ההיסטורי שהעולם עושה עם העם היהודי אחרי כל כך הרבה שנות גלות ורדיפות. כשנדבר ככה גם העולם יבין אותנו והלחץ הבינלאומי יפחת. ומילה אחרונה לנו, חברי הכנסת, על המקום שלנו. אנחנו נבחרנו רק לפני קצת יותר מחודש על ידי העם, וקיבלנו מנדט להוביל, להנהיג, לעצב זהות ולקבוע מדיניות. קיבלנו מנדט לחלוק ולהתווכח, כמובן בנועם ובכבוד הדדי, אבל אנחנו היחידים שנושאים באחריות, ולכן אנחנו גם היחידים שיש לנו סמכות. לא לפקידים ולא יועצים משפטיים, טובים, מוכשרים וחפצי טובת המדינה ככל שיהיו. אנחנו חייבים להחזיר את הכוח למשכן הזה ולשוכניו, חייבים להחזיר את האמון של העם בנו ובמוסד הזה, והדברים כרוכים האחד בשני. וברשותכם, מילה אחת בנימה אישית לפני סיום. אני מבקש להזכיר כאן, במעמד המרגש הזה, את רעי כאח לי, שלום שולי הרמלך השם יקום דמו. שולי היה איש ארץ ישראל במלוא מובן המילה, איש של חזון, איש של גאולה, איש של אמונה בצדקת הדרך. שולי נרצח בדרכו מבית הוריו בכוכב השחר שבארץ בנימין לביתו שלו בחומש שבצפון השומרון, תיבנה ותיכונן במהרה בימינו. יישוב פורח שנחרב סתם כך, ללא כל תכלית, במסגרת הגירוש מגוש קטיף ומצפון השומרון. השנה נציין 10 שנים לגירוש, והיום, כשכל ילד במדינה הזו יודע שהגירוש היה טעות, ואני ככה בורר את מילותיי מפאת כובד המעמד, כבוד המעמד, הגיע הזמן לתקן. אני קורא מכאן לראש הממשלה לציין את שנת העשור לגירוש בסימן טעינו, מתקנים. שולי אחי, אני רוצה לספר לך מעל בימה זו שהיא סמל עצמאותנו וריבונותנו כאן במדינתנו המתחדשת, שהגאולה שכל כך אהבת הולכת ומתקדמת, מוסיפה קומה על גבי קומה. אני רוצה להבטיח לך שאנחנו עושים כל שביכולתנו כדי לעזור לריבונו של עולם לחזור ולהשרות שכינתו בציון. תודה רבה. תודה לחבר הכנסת בצלאל סמוטריץ'. יברך אותו חבר הכנסת השר נפתלי בנט.